והמוח רץ, יוצאים לדרך. האם אפשר לזייף שפת גוף לאורך זמן בלי להתאפס? כן. האם אתה יכול לדעת אם האיש שמולך הוא 100% משקר? לא. האם נגיעה באף היא בהכרח סימן לשקר? לא. לא. עוד רצית לענות עוד לפני האם יש שוני בין גברים לנשים ביכולת לקרוא שפת כן. גוף? וואלה. אני כבר צריכה לשאול על זה. האם אתה מנתח את אשתך בבית כשאתם בוויכוח? וואו, רבל על הזמן. וואי, אני כבר סקרנית. האם אפשר לזהות כוונות רעות של אדם רק לפי אפילו צורת ההליכה שלו? כן ולא. כן ולא, לפעמים. כמו שמעון פרס. כן, אוקיי. אני מעדיף להגיד לא מאשר כן. האם זום, לדוגמה, או וידאו שאנשים בעצם מצלמים את עצמם, יכול לפגוע בפרופיל שלהם, או יהיה לרעתם שהם מעלים? בטח שיכול להיות. האם שפת גוף של ספורטאי יכולה לנבא אם הוא ינצח עוד לפני שהמשחק התחיל? כן, וואו. אני עושה על זה עם חברים שלי אימורים. די! אני אספר על זה. וואי. האם יש איזשהו גן לשפת גוף, שאנחנו עוד לא ככה... שנולדים עם זה אולי? מעניין אם יהיה יום אחד ויגלו. זה לא גן, זה מכלול שלם של המון דברים. כל אחד נולד עם זה. כמעט כל אחד. אנחנו נדבר, כי אני אדבר על גנים שלוקחים ממרוק. האם הפוליטיקאים בישראל הם שחקנים טובים? חכרת! ממש לא, הם כל כך גרועים. טוב, יאללה, אנחנו מתחילים.